נתפסת על ידי המחשבה. כשאין מחשבה גם אין אנרגיה. עדיין יכולים לחוש את עצמכם בלי שום כתלוב מה זה. כלומר, התחושה המיידית של מי שכל אחד, העצמי, היא חווייתית, או ידיעה עצמית, או ראייה פנימית. זה כמו איזה מין איזה ריקוד כזה, למרות שזה לעולם לא משתנה. ואז אפשר להגיד שזה גם אנרגיה, כי לרוב אנרגיה אנחנו יכולים לתעל, לעשות מניפולציה על אנרגיה, לכוון אנרגיה, לעצור אנרגיה, להזיז אנרגיה, לחסום. אז אנרגיה היא בעצם סוג של מחשבה שמתורגמת, לכן מהכיסויים יש, הגוף הוא הכיסוי הראשון, הכי דחוס, אחרי זה אנרגיה, אחרי זה מחשבה, זה בעצם אגו, תודעה נמוכה, אחרי זה זה האינטלקט, שזה גם תודעה בהירה וידע, ואחרי זה זה בעצם עושר נחות, ומעבר לכל חמשת הכיסויים האלה יש את מי שאת באמת. זה כשהתודעה היא בתנועה חזרה. מנקודת המבט של עצמך אין כיסויים, כי כל הכיסויים מופיעים אחרייך, לא? מה זה אושר נחות? זה פעם ראשונה שאני שומעת את זה. בליס. זה באנגלית, זה inferior bliss. בליס, אושר, הוא בעצם הטבע של מי שאת, זה אושר עילאי. והכיסוי האחרון הוא כל כך עדין שנשארת חוויה של איזה אושר, רק זה כתוצאה ממשהו חיצוני. ואז אני חושב שזה האושר הזה, נגיד. משהו קורה ומישהו חווה איזה מין אופוריה והוא חווה, ואז הוא מדמיין שזה זה, רק זה לא. האושר, החוויה של אושר עילאי של מי שאת, הוא לא נסיבתי. כלומר, לא יכול להיות שהוא יהיה כתוצאה ממשהו. אפילו חוויה שחווים כתוצאה מתרגול, היא generated, קוראים לזה. מייצרת. היא מיוצרת, כלומר אפשר לייצר חוויות מאוד חזקות, אקסטזי, ממש חוויות עוצמתיות שתרגולים יובילו, והמחשבה אומרת, זה. כי היא הופכת את זה לאובייקט, ואז בעצם מה נדרש לזהות? האם זה קבוע או זה חולף? אם היה לזה התחלה ויש לזה אמצע וסוף, זה אומר, זה לא יכול להיות הטבע האמיתי של מי שאת. גם בסמים זה אותו דבר? החוויות של סמים שמרגיש אינטרפוריה? כן. זה נסיבתי. תעתוע גדול, כאילו זה מתעתע, וזה משולח אותך החוצה מכל פנים בעבודה. ברגע שזה חיצות נסיבתי, כן, כי זה כתוצאה ממשהו. לא, אבל זה שזה בליס, שזה בכל זאת עושר, אז כאילו אתה חושב שהגיעת, אבל אתה מפספס את כל העניין. אז זה בעצם עדיין עצומת לב. החוץ. כן. זה מדומה. זה לא מדומה. רגע. אז זה גם פעם, זה גוף, זה לא הגיע? זה חמשת הכיסויים. גוף הוא הכי גשמי. זה אומר, כשאני תופס את הגוף, אני חושב שאני גוף, רק אני מזוהה עם התמונה המנטלית של הגוף. אני בכלל לא מזוהה עם הגוף הפיזי. אז זה הכיסוי הראשון, כי אז אני אומר, אוקיי, בוא תמצא איפה אתה, תן לי מיקום של עצמך, אז הוא יגיד לי, פה. רק אני, אז אני אומר לו, אוקיי, בסדר. אתה אומר, זה עצמך, ובגיל 3 עכשיו תראה את עצמך, מה אתה רואה בגיל 5? הוא רואה תמונה מנטלית של גוף, הוא לא רואה את הגוף הזה. אז בעצם ממה הוא מזדהה? מזיכרון. עם התמונה המנטלית, כן? לכן... להשתחרר מהזדהות עם הגוף, זה לא לצאת מחוויה של יציאה מהגוף. זה בעצם לא מזוהה עם התמונות המנטליות, כאילו זה אתה, וככל שאתה חווה את עצמך, בגלל שהרטט הזה, או התחושה, היא אינסופית, היא הולכת ומתעצמת, אז גם חוויית, אפילו הגוף הפיזי, נעלמת. רק זה לא כל כך משנה, כי...
ברגע שאתם חווים שקט ואין מחשבה, מבחינתכם אף אחד לא יודע אם יש גוף או אין גוף. רק שהתשומת לב נע על הגוף ואתם תופסים שיש גוף, הוא מתחיל והוא מתקיים באותו רגע. כי אנשים לפעמים דרך תרגול או בחוויות של מדיטציה הם מחפשים חוויה של יציאה מהגוף. ואז מה זה אומר? זה אומר שהם... כן, אפשר לצאת, בטח. אפשר לצאת. העניין הוא שבעצם לחוש שיש אותך ויש את הגוף והם כמו נפרדים. כי זה מה שחוויתי שהייתי עבדי, איך קראו לו? שזרדים אותה, כל השכבתי. במה? אני לא יודעת. שיתפתי פה, שאמרנו, עבדי? עבדי. שהוא מרדים. הוא מרדים לך את הגוף. מרדים את הגוף. כן. הוא מאפנט כנראה. אוקיי, דרך היפנות אפשר לעשות. כן, הוא לא מאפנט. אוקיי, מה החוויה? מה הייתה החוויה? פתאום הגוף לא החזיק אותי, כאילו... מישהו תפס אותי והשכיב אותי על ה... כאילו, ישנתי ולא ישנתי, כי... התודעה הערה כאילו, והגוף... המחשבות זזו. את חווית את זה? היינו ביחד. את חווית את זה? מה, כן. את ראית? הוא נוגע לך במצח. לא, חשבתי בצד... התבלבלתי, התחילה שחוויה, באתי. התחלתי לפרש את החוויה, אז... אולי נכנס לגוף. כולם שהם עברו, לדעתי את אותו. צריך לדאוג שהם לא התבלבלו וחזרו פתאום לגוף. פתאום היא חזרה לגוף. אוקיי, אז מה החוויה? הוא מסתכל עליי, ובש... הגוף נשר לי, כאילו, התקפל לי, אני היה לי כזה... ו... שכבתי, אפילו לא אני השכבתי את עצמי, אלא מישהו השכיב אותי. וראיתי את המחשבות שהן רצות. הרגשתי, כאילו לא הרגשתי את הגוף. ושאלתי, מי רואה את זה? ומי... כאילו... שלושה אנשים רואו. הגוף, המחשבות, וה... שואל. השקט. כי בעצם המחשבות הופיעו בתוך השדה של עצמך. זה תעתוע שמחשבות מופיעות בתוך הגוף. לא, הן לא היו בתוך הגוף. זה מה שהרגשתי, שהן לא בתוך הגוף, אלא הן רצות לפניי, כאילו הן... בתוך מי? באף אחד. מה זה אף אחד? לא הרגשת אף אחד. כאילו אני רואה סרט, לא. מה הייתה החוויה? בתוך מי איבדת את תחושת הקיום של עצמך? לא. אז בתוך מי הם מופיעים? בתוך מי שאני. כן, בתוכך. זה מה שהייתה החוויה שלי, שאני ראיתי את זה. שהיה עכשיו... אוקיי. מה זה המחשבות בעצם? תמונה, רעיון, אמונה, מושג. שהאגו בטעות חושב שהוא ממציא אותה? מה? שהאגו בטעות חושב שהוא ממציא אותה? לא, הוא לא ממציא אותה. הן מופיעות, והמחשבה אני, האגו, מנכסת אותה אליו. היא אומרת, זה אני. מה, זה כאילו איזה מילה יש במחשבות בתוך היקום שמתנגזות לי? יש תודעה אחת. והיא בעצם ממלאה את כל החלל, ובתוכה, כמו החלל הזה, יש מלא כוכבים. מלא כוכבים זה מחשבות שמזוהות עם אובייקטים שונים. מכיוון שיש אין ספור אובייקטים, כל מחשבה או אגו מזוהה עם אובייקט מסוים, ואז זה יוצר פיצול בתוך החלל הזה. אז אם אני אתן דוגמה, יש חלל, והחלל הוא כרגע, כמו שהוא שקוף, לא יכולים לראות אותו, והוא חדור בכל אובייקט, כן? ועכשיו מכל אובייקט יצא החלל, שהוא אישי, ואני אצבע אותו, ואנחנו נראה את אותו חלל רק בצבעים שונים, אדום, כתום, ירוק, כחול, סגול, לבן, כן?
זה אותו חלל שעליו מולבש איזה תפאורה, ומה שמולבש עליו זה סיפור על שם וצורה שהוא אישי ואינדיבידואלי. רק זה אותו חלל, רק הסיפור הוא ייחודי, וזה הצבע שהחלל פתאום מקבל סביב הגוף הספציפי המסוים הזה. כן? אז זה לא שני חללים, זה חלל אחד. יש תודעה אחת, והיא נראה שהיא התפצלה להרבה, רק אם תראו מה שייחודי לכאורה אצל כל אחד, זה הסיפור שלו, לא? זה הצבע שהיא לקחה עכשיו, שהחלל לקח. אז אחד הסיפור שלו כזה, ולכולם יש סיפורים שונים, רק זה אותו חלל, אותו דבר. ככה זה... אז אני לא זוכר איך זה הגענו לזה. הסיפור שלו. של לצאת מהגוף. של לצאת מהגוף. באיזה מסגרת זה היה? שחוויתם? אנחנו באיזה מפגש שמישהו... שהוא אמור להיות מתקשר... איך הוא עושה את זה באמת? לא יודע, אני גם רוצה ללכת. לא, איך אדם אחר יכול להשפיע על ה... לא חוויתי מספיק חוויות. איך אדם יכול להשפיע על מישהו אחר? מה נקרא? לא יודע, אני רוצה גם ללכת, אפשר לקבוע טוב? והוא יגיע לארץ, אני אבדי, אני מקבלת הודעות עכשיו מאבדי. לא, צריך להקל.